להבין בצורה הכי מהירה למי יש את האקס פקטור ולמי אין. אלו הולכים להיות 72 השעות הכי קשות בחיים שלכם. הם צריכים לתת את האודישן של החיים שלהם. זה רגע האמת. זה יהיה קשה. כל המתמודדים בוחנים אותך. אתה רואה מי יותר טוב, מי פחות טוב. יש טובים, יש טובים יותר. לא תהיה הזדמנות שנייה. תלחמו. אלא את האקס. שן הגרוע. אתה טועה. מוכנים למבחן האקס. להצלחה! אקס פקטור, שבת ברשת.